שלום לכולם, אנחנו נמצאים בימי הקורונה ויש הרבה מסכות ומסכים שאנחנו מתעסקים איתם, בין אם זה המסכות שאנחנו נאלצים ללכת איתם בחוץ, ובין אם זה המסכים שהרבה פעמים משתמשים באמצעים כאלה ואחרים כמו הזום וכו', כמו שאנחנו כרגע נפגשים דרך מסך. והתורה אומרת בפרשת קדושים, נקרא את זה השבת, אל תפנו אל האלילים ואלוהי מסכה לא תעשו לכם. אסור לעשות אלוהי מסכה. מה זה המובן הזה אלוהי מסכה? מה זה הביטוי הזה אלוהי מסכה? אומר האור החיים הקדוש, אלוהי מסכה, הכוונה שכשאדם עושה עבירה, או אדם יש לו מידה לא טובה, הדבר הזה הוא יוצר מסך, הוא יוצר חיץ, הוא יוצר הבחנה, הבדלה בינו ובין הקדוש ברוך הוא. יש דברים שכשהאדם עושה אותם, הם מורידים את המסכים ומייצרים קרבה וקשר עם הקדוש ברוך הוא, חי, נושם, אבל כשאדם עושה עבירה או מעשים לא טובים או מידות לא טובות, הדבר הזה עושה מסכים, מסכות, יוצר חיץ. מהשילוח, אחד מגדולי החסידות לפני כ-200 שנה, כתב פירוש אחר, מה זה אלוהי מסכה? והוא אומר כך, מסכה, הכוונה היא, המסכה היא מבטאת תבניות קבועות ונוקשות. הרי איך היו עושים מסכה? מייצרים איזושהי תבנית מפלסטיק או מאיזשהו חומר גלם ויוצקים לתוכה, מתיחים מתכת, ברזל, מתיחים אותו לנוזל ונוסחים אותו, יוצקים בתוך תבניות קבועות. אחרי כמה זמן זה מתקרר ויש לנו מסכה. המסכה מסמלת נוקשות, המסכה מסמלת כללים, איזה שהם חיים על פי עקרונות, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, שימו לב, לא תעשו לכם אלוהי מסכה. נכון, יש חוקים בתורה, יש ספר, יש מצוות, אבל עבודת השם שלך אתה צריך להיזהר, שהיא לא תהפוך להיות משהו כזה נוקשה, שלא יכול לזוז, כמו איזה מתכת קפואה, שזה לא יהפוך להיות איזה שבלונה שקבועה, כמו שכולם עושים, גם אני עושה. מצוות אנשים מלומדה, האדם צריך להיזהר שעבודת השם שלו תהיה אינטואיטיבית, שתהיה טבעית, שתהיה אינדיבידואלית, שתהיה מיוחדת לו. המסכה היא מסתירה את הפנים המיוחדות שיש לכל אחד. המסכה היא תבנית קבועה, קרה וקשוחה, שאי אפשר לשחק איתה, היא לא גמישה, אי אפשר לנוע איתה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה בעבודת השם שלכם שתהיה גמישות, שתהיה אינטואיטיביות, שתהיה טבעיות, זרימה טבעית, שתהיה ייחודיות, שתעשו את הדברים ממקום פנימי עמוק וייחודי ואישי שלכם. אנחנו נמצאים בימי הקורונה, ואנחנו הולכים עם מסכות, והקדוש ברוך הוא אומר, אולי גם דרך המסכות האלה, מסר שקשור לציווי הזה, אלוהי מסכה. לפעמים חלק מאיתנו, עבודת השם שלנו הייתה בעצם בזכות אותם מסגרות, כללים ואמצעים חיצוניים שעזרו לנו בעבודת השם שלנו. למשל, תפילה. האדם לפעמים היה מגיע לבית הכנסת, מה היה מעורר אותו לתפילה? וואו, בית הכנסת מפואר. ברוב עם הדרת מלך, כל כך הרבה אנשים צועקים ושואגים אל השם, זה מעורר את הרגש שלו, וגם הוא עם זה מתחבר, הפייטן הזה שמפייט כל כך יפה ומעורר אותו ברגש לעבודת השם. היו הרבה כלים, אמצעים חיצוניים, שעוזרים לאדם לעורר את עולם התפילה שלו ולדבר עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בתקופה הזאת אומר לנו, חבר'ה, אל תעשו אלוהי מסכה. אני מפרק לכם את כל התבניות, את כל הכללים, את כל המסגרות, את כל האמצעים, אני מוריד הכל ואני משאיר אותך לבד. ככה בבית, אני ואתה, תפילת יחיד לבד. האם אתה מסוגל לדבר איתי? להתחבר אליי, שואל הקדוש ברוך הוא, ממקום הכי פנימי, הכי טבעי, או שבעצם כל התפילה שלך תמיד הייתה? מאז ומעולם היא הייתה בגלל כל מיני אמצעים חיצוניים, ומסגרות וכללים ומסכות, אבל לא ממקום אמיתי ועמוק. יש לנו הזדמנות בימים האלה, להוריד את אלוהי המסכה, לא לעבוד את הקדוש ברוך הוא על ידי האמצעים והדברים החיצוניים, אלא לחדור חזרה פנימה. ליל הסדר, מה גרם לך להיות בתחושה של וואו, כל כך רצית את הלילה הזה וכל כך נהנית בו וכל כך שמחת בו? בגלל שכל המשפחה הייתה מסביב, המון אנשים, בגלל שהיה ככה רעש גדול וצלצולים, ואז כשאתה יושב לבד, אתה ואשתך, או אתה והמשפחה המצומצמת שלך, ועכשיו אתם יושבים בליל הסדר, האם אתה עדיין מסוגל להרגיש בין חורים ולהתחבר לעולמות הכי פנימיים, הכי עמוקים שלך? אלוהי מסכה לא תעשה לך, אומר הקדוש ברוך הוא. אל תעבדו אותי עם המסכות, עם הכללים, עם המסגרות, עם האמצעים החיצוניים. אני מנטרל אותם. תעבדו אותי במקום חי, נושם, פנימי, עמוק, טבעי, ייחודי לכם, פנים מיוחדות לכל אחד ואחד. אבל גם לא לעשות אלוהי מסכים. גם זה לזכור.
הרבה שיעורי תורה דרך המסכים היום, כי אי אפשר להיפגש. הרבה לימוד תורה שקורה דרך זומים ודרך כל מיני עניינים. האמצעים האלה הם חשובים ומפיצים תורה, אבל תזכור, כשאתה לא נמצא בחוויה הפנימית, האמיתית, הטבעית, אז אולי את התוכן עובר, הדף מקורות יעבור, המסר יעבור, תוכל להגיד אותו על שולחן השבת. אבל האם היית באמת כאן במפגש הזה? האם הרב שלך הוא רב וירטואלי? הוא רב שאולי אתה רואה אותו ופוגש אותו דרך המסך, אבל בעצם אין מפגש בין נשמות, מפגש בין נפשות? לא אלוהי מסכים ולא אלוהי מסכות. אלוהי מסכה לא תעשה לך. בלי מסכים, בלי מסכות, בלי לרצות. באמת ובתמים. נזכה לעבוד את השם ממקום פנימי ועמוק וייחודי. שבת שלום לכולם.